אהלן הצחוקייה, מה קורה? מה שלומכם? הכל טוב? כן. מעניין אותי לדעת, יש פה עצלנים? אני. כן? אני חושב שאני הכי עצלן בעולם. אני חושב שבגלל זה נהייתי סטנדאפיסט, כי כאילו... כאילו, רק כשהבנתי שסטנדאפיסטים יכולים לקום ב-12, אז באתי להורים, אמא, אבא, אני יודע מה אני רוצה להיות. כולנו עצלנים, נכון? כאילו, אחרי הלימודים, אתה לא רוצה ישר ללכת להשכין שיעורים, נכון? אתה רוצה לראות קצת טלוויזיה. קצת. 8 שעות אחרי 4 שעות שלמדת בבית ספר, קצת טלוויזיה. אחרי 3 שעות זה משעמם אותנו, נכון? כן. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לא מפסיקים לראות טלוויזיה, אנחנו מחפשים פוזות אחרות, אולי נראה ככה, זה יהיה קצת יותר מעניין. אנחנו לא אוהבים לעשות דברים, נכון? יש לנו תירוצים לכל דבר שאמא אומרת. אנחנו נסדר את החדר. אבל נוח לי שמבולגן. נכון, לך תכין שיעורים. תמיד, אמא, לך תכין שיעורים. אז אתה, רגע, אחרי שבובסווק ייגמר. אז אתה רואה אחרי זה היא באה, נו, נגמר בובסווק, לך תכין שיעורים. לא, אבל עכשיו זה השידור חוזר, זה עוד יותר חשוב מהבובסווק עצמו. הדבר שאנחנו הכי אוהבים לעשות, אתם יודעים מה זה? לישון. אנחנו אוהבים לישון. כולם אוהבים לישון. עכשיו, יש פה מישהו, למשל, שמתעורר בכיף של יוסי קום, קום, בוקר טוב. אין, תמיד זה שעות של אימא, נכון? יוסי קום, יוסי קום, יוסי קום. אחרי 3 פעמים של יוסי קום, כבר היא מבינה שלא תתעורר, היא מנסה להחליף סיסמה. יוסי, יוסי, קום, קום. יוסי, בוקר טוב, מקף תחתון 1982. גם אף אחד לא קם באמת כאילו בקלות, נכון? כאילו, למשל, מעירים מישהו, אז תמיד זה בשוק כזה, עושים לו קום, יוסי, אתה צריך ללכת לבית ספר, אתה ער? כן, בצוח, אני לא אצטרך להעיר אותך עוד פעם אחר כך? אמא סוגרת החדר, אתה חוזר לישון. היא באה להעיר אותך אחרי 30 דקות, יש לך כבר, אתה מתעורר מתוך חלום? קרה לך שהערתם מישהו? תמיד זה בנות במיוחד, שאני מעיר נגיד את אחותי מתוך חלום. קומי, את צריכה ללכת לבית ספר. אתה נורמלי, אני הייתי על כדור פורח. אתה הפלת אותי מכדור פורח, אתה יודע את זה? מי הכי מוזרים זה הממלמלים? אתם מכירים את הממלמלים? שאתה מהיר, אתה קום, אתה צריך ללכת לבית ספר, אז זה חשוב, פאפה בשושו. עושה לו, מה? אז הוא מנסה להסביר לך לאט, שוב פאפה בשושו. עכשיו זה ברור. מי הילדים הכי מעצבנים? תראה, הילדים הכי מעצבנים זה אלה שהם לא באמת מתעוררים, הם סתם פשוט יושבים שעה על המיטה ומסתכלים על הארון של הגרביים, נכון? שעה גר. אתה לא מבין, מה אתה עושה עכשיו? אתה נטען? מה אתה עושה? משהו מטורף לגבי עצלנות, ששמתי לב, כל ההמצאות בעולם התחילו מאנשים עצלנים, נכון? איזה מישהו אמר, אין לי כוח ללכת לחבר בשביל לדבר איתו, אז הוא המציא את הטלפון. נכון? מישהו אמר, אין לי כוח ללכת לכל חבר בנפרד בשביל לדבר איתו, אז המציאו את הפייסבוק. ואז מישהו אמר, טוב, אין לי כוח שכולם ידברו איתי במכה אחת, וככה המציאו את הבלוק. אוקיי, אז המסר שלי אליכם הוא שבאמת אין שום דבר פסול בלהיות עצלן, פשוט שיהיה לכם טיפה טיפה כוח בשביל להמציא דברים.